שלום רב. בדקות הקרובות נדבר על נושא חשוב. היערכות הבנק לרעידת אדמה. מדוע בכלל אני מדבר איתכם על רעידת אדמה? בכל מקום בו התרחשה רעידת אדמה קטלנית, תתרחש רעידה נוספת כזאת. לא ניתן לחזות מתי, אך ניתן לדעת בוודאות שהיא תתרחש. בדיוק כמו שאנחנו יודעים בוודאות שכל שנה יגיע חורף. אך לעולם לא נדע מראש באיזה יום בדיוק תתרחש סערה או מתי ירד שלג. כך אנחנו יודעים בוודאות שרעידת אדמה תתרחש, אך אנחנו לא יודעים מתי ובאיזו עוצמה. לרעידה הזו אנחנו נערכים. במקומות בהם יש ריכוז קהל גדול, הבנק התקין מערכת ייעודית, שכל מטרתה להתריע מפני רעידת אדמה. ובכך, אנחנו מקצים לכם זמן תגובה, הולם וקריטי להימלטות מאזורי הסיכון. שימו לב, הרגולטור לא דרש את זה מאיתנו. אבל חשבנו שמגיע לכם יותר. מגיע לכם יותר כי החיים שלכם חשובים. לא רק לנו, אלא ובעיקר למשפחות שלכם. שימו לב, כשתתחולל רעידת אדמה, שעלולה לסכן אותנו, יחלפו שניות, עד כמה עשרות שניות, עד לשיא הלחץ של הרעידה על המבנה בו אתם נמצאים. את השניות היקרות האלו אתם חייבים לנצל באופן מיידי. ולמה? כדי להציל את חייכם. כדי להגדיל את היכולת שלכם לשרוד. זכרו את העיקרון. הרגע שאתם יודעים או מרגישים רעידה, מטרתו של כל אחד ואחד מאיתנו היא לשפר את מיקומו משנייה לשנייה, ממקום בטוח פחות למקום בטוח יותר, מאזורי מעטפת סמוכים לחלונות אל חדרי מדרגות ואזורים שמובילים אותנו לשטחים פתוחים. בשטחים פתוחים כמעט ואין סיכון. לשם אנחנו צריכים להגיע במהירות מרבית. כאשר ציר התנועה שלנו עובר כל הזמן ממקום בטוח פחות למקום בטוח יותר. אז מרגע שאתם מרגישים או שומעים התראה ומבינים שמדובר בתחילתה של רעידת אדמה, אל תשתהו, אל תמתינו לסימן נוסף, אל תמתינו להוראות או לאישור. עזבו הכל, פעלו ללא היסוס באופן מיידי, מהיר ועצמאי. תגיעו במהירות מרבית לחדרי מדרגות, ובתנועה מהירה לכיוון יציאה לשטחים פתוחים, שהם השטחים הבטוחים ביותר. לא נדע מה מסגרת הזמן, לא נדע מתי בדיוק עלול להתמוטט, מה עלול להתמוטט. זה לא חשוב לך. אני רוצה שבכל שנייה תתקדמו למקום נכון יותר. תהיו במקום נכון יותר. מקום בו תצליחו לשרוד. עד שתחלצו את עצמכם, או עד שיגיעו לחלץ אתכם. אנחנו בבנק מעוניינים שהמסרים האלו יטמעו אצל כל אחת ואחד מעובדנו. היינו שמחים שתעבירו את המסרים האלו גם לבני משפחותיכם. אז לכן, כל מי שמעוניין לשאול, ללמוד, להעמיק יותר, אני מזמין אתכם לפנות אלינו, אל מוקד מזרחי טפחות שירותי אבטחה. כי ככל שתדעו יותר, תהיו בטוחים יותר. תודה רבה.